או לידי ביטוי עד לשנים האחרונות. יותר מזה, כותבים אותו מאמר, שהדברים שפועלים בחברה בכוח הדעת, ההתמקדות במשימה מסוימת והריצה קדימה בלי לשים לב למה שמתרחש סביבם, לא היו יכולים להתקיים בחברה לולי הדאגה של האישה לתפקידים החברתיים. וזה דבר שמונע מהחברה להתפרק בעצם, זה שהאישה כל הזמן מבצטת ומסדרת את היחסים החברתיים. כלומר, הכוחות נפש האלה הם כוחות נפש שמשלימים אחד את השני. אף אחד הוא לא יותר חשוב, אלא כוחות נפש שונים שמשלימים אחד את השני. והרי לכם מאמר שמרחיב את ההגדרות של דברי חז"ל בנושא של דעת ובינה, וזה מעשה כמעט מילה במילה בדברי חז"ל. זה רק דוגמה אחת, הנושא של נשים דעתן קלה, ואתם רואים שכל נושא כזה דורש לפחות כמה דקות בשביל להבין את המושגים שחז"ל דיברו עליהם. יש עוד נושא אחד שמזכירים אותו, עשרה קבין של שיחה ירדו לעולם, 9 נטלו נשים. מה אנחנו עושים עם זה? גם כאן צריך להבין האם זה בעצם תכונה שלילית, או זו תכונה, כמו שאני אמרתי לפני כן, זו תכונה שעוזרת לאישה בביצוע התפקיד שלה. אם אנחנו מבינים שהתפקיד של האישה הוא יותר בתחום החברתי, מבחינת כוחות הנפש שלה, כמו שהסברנו לפני כמה דקות, אז כוח הדיבור הוא כוח הכרחי בשביל לתפקד באותן מערכות חברתיות. ולא רק זה, המחקרים גם מראים שלאישה יש באמת יתרון בכוח הדיבור יחסית לגבר. ספר מאוד מעניין של ריצ'רד רסטק שנקרא המוח, ספר נמצא בעברית. הספר הזה מתאר הבדלים בין גברים ונשים בתפקוד ההמיספרות במוח. ודאי יודעים שלכל אחד המוח יש שתי המיספרות, שני חלקים למוח, חלק השמאלי והחלק הימני, ומצאו שכושר הדיבור, שני מרכזים, מרכז ורוניקה ומרכז ברוקל, שהם שני החוקרים שמצאו את המרכזים האלה, המרכזים האלה נמצאים בהמיספרה השמאלית, ראו שלאישה יש יתרון בשימוש בהמיספרה השמאלית. רואים עד כמה דייקו דברי חז"ל בכל התיאורים שלהם. עכשיו נגיע לתפקידים של האיש והאישה. קודם דיברנו על הדמות ועכשיו על התפקידים. ככה, האיש והאישה קודם כל נבראו על פי התורה במעמד שווה, כתוב בפסוק, ויברא אלוקים את האדם בצלמו, בצלם אלוקים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. כלומר, גם האיש וגם האישה נבראו בצלם אלוקים, אבל הם שונים גם מבחינה פיזיולוגית וגם מבחינה פסיכולוגית, שהרי כתוב בפסוק, זכר ונקבה ברא אותם. יש כאן שתי בריאות שונות, יש בריאה של זכר ובריאה של נקבה, שונים מבחינת התכונות הפיזיולוגית וגם הפסיכולוגיות, ובהתאם לכך הם קיבלו תפקידים שונים. עכשיו, מה המחקר אומר על זה? האם הם באמת שונים מבחינה פסיכולוגית? אז באמת המחקר הקודם שהבאתי לכם לגבי תכונות הנפש השונות של דעת ובינה ודאי מוכיח את זה. בנוסף לכך, הספר שהזכרתי לכם של ריצ'רד רסטק, הוא באמת אומר, ואני מצטט לכם, המחקרים החדישים מצביעים על כך שרבים מן ההבדלים בין גברים לנשים בתפקוד המוח, כלומר בהבדל בין ההמיספרות בין חלקי המוח, צבועים מלידה ועמידים בפני שינויים בעקבות השפעות תרבותיות. כלומר זה הבדלים שצבועים מלידה, וכל השפעה ותופעה חברתית לא תוכל לשנות את זה מהקצה לקצה. אומר פרופסור רסטק, ממש כמו שקיימים הבדלים גופניים בין איש ואישה, כך גם קיימים הבדלים בתפקודי המוח. להתכחש לעצם קיום ההבדלים במוח ולהיות לא מציאותי. ובאופן כללי, לא להיכנס את זה מכל פרטי המחקר, מה שפרופסור רסטק מוכיח, שהאישה באמת מציינת יותר בתפקידים הקשורים לחלק השמאלי של המוח, כמו הדיבור, כמו כל הנושא של שמיעה, ולעומת זאת האיש
יותר מצטיין בתפקידים שקשורים בחלק הימני של המוח, כמו הראייה, כמו תפיסה מרחבית וכדומה. כיוון שישנם שני יצורים אנושיים שונים, צריך גם לתת להם תפקידים שונים, וכך באמת כתוב בתורה, לא טוב להיות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. אז מה זה העזר כנגדו? עזר כנגדו? גם כי צריך להבין את המושגים של, של חז"ל. פירוש הדבר לא שיתביל אותה נעלי בית, זה לא נקרא עזר כנגדו. מה זה עזר כנגדו? מסביר הרב גירש. האישה נתווספה לאיש למען ימלאו בשלמות את ייעוד האדם. האישה עומדת בצד האיש, לא אמו בתחום הפעילות שלו ולא תחתיו. היא פועלת כנגדו, כנגדו זה בשורה אחת ובנקודה אחת. כל אחד יפעל בתחום המיוחד שלו וכך ישלימו זה את זה. זה פירוש הדבר שהתורה אומרת עזר כנגדו. בקו אחד איתו מבחינה ערכית, אבל עם תפקידים שונים. מה באמת התפקידים של האיש והאישה על פי היהדות? אז האישה פועלת בתחום המשפחתי, בתחום הביתי, ואילו האיש פועל בתחום הציבורי מחוץ לבית. אומרת הגמרא, במה אישה עוזרת לאדם? אדם מביא חיטים, חיטים הוא כוסס, הוא יכול לאכול את החיטים האלה, זה חומר גלם. פשטן, פשטן הוא לובש, אז הוא לא יכול להשתמש בחומר גלם הזה. לא נמצאת מאירה עיניו ומעמידתו על רגליו. אז מעבר להערכה שאנחנו רואים כאן, ברור שהאישה על פי חז"ל היא אחראית לעצב ולבנות את כל הקשור בתחום הביתי, כאשר האיש בתחום מביא מהתחום הציבורי את חומרי הגלם. ובאמת, כמו שהיינו כבר, תכונות הנפש השונים של האיש והאישה באמת גם מכשירות את האיש והאישה לתפקידים שונים, כמו שהיינו במחקר של הבדל בין כוח הדת וכוח הבינה, כיוון שהאישה יותר קשורה ליחסים החברתיים, היא באמת מוכשרת יותר לתפקיד הביתי, וכיוון שהאיש יותר דעתן ורץ קדימה למשימות, הוא יותר מוכשר לתחום הציבורי. אז האישה גם מוכשרת יותר לתחום הביתי וגם יש לה נטייה יותר לתחום הביתי. מה הראיה? גם על זה יש מחקר מאוד מעניין שעשו כאן בקיבוץ בארץ. בתחילת יסוד הקיבוץ החליטו שכל התפקידים פתוחים בפני כולם, כל אחד עושה מה שהוא רוצה, וישנם הסדרים שמאפשרים לכל אחד לעשות מה שהוא רוצה. אישה רוצה להיות טרקטוריסטית, רוצה להיות מנהלת בנק, אין שום בעיה. יש טיפול בילדים, יש חדר אוכל מרכזי, יש כביסה מרכזית, אין שום בעיה. התפקידים היו פתוחים לפני כולם באופן שווה. מה ראו? במשך הדור השני, ובפרט בדור השלישי, נוצרה חלוקת עבודה ברורה בין גברים לנשים. כאשר הנשים מעדיפות מרצונם החופשי תפקידים הקשורים לתחום הביתי, והגברים כמובן בחרו בתפקידים הקשורים לתחום הציבורי. ולא רק זאת, ראו ש-90% מהנשים שבחרו מרצונם החופשי באותם תפקידים ביתיים גם היו מרוצות מהתפקידים שהם בחרו לעצמם. זו על קצה המזלג חלוקת התפקידים ביהדות. עכשיו נשאלת שאלה באמת, איך היהדות מתייחסת לאותם תפקידים? כלומר, האם באמת ישנה הערכה שווה לתפקידים בתחום הביתי ולתפקידים בתחום הציבורי? וזה למעשה הנקודה החשובה ביותר. ככה, התפקידים הביתיים יש להם חשיבות עצומה ביהדות, נביא לכך כמה וכמה ראיות. דבר ראשון ומרכזי שקורה בתחום הביתי זה עיצוב ובניית אישיות הילד. כתוב ברמב״ם, בהלכות תלמוד תורה, כל עיר שאין בה תינוקות של בית רבן, מחרימים את אנשי העיר, שים חרם על אנשי העיר, עד שמושיבים מלמדי תינוקות, למה שאין העולם מתקיים אלא בהבל פיהם של תינוקות של בית רבן. עד כמה הילדים, התינוקות, יהיו חשובים בעיני חז"ל. בנוסף לכך, התינוקות, כתוב במדרש, הם הערבים היחידים שהקדוש ברוך הוא היה מוכן לקבל בשביל לתת את התורה. בנוסף לכך, ראינו גם במדרש שאנשים קיבלו את התורה תחילה
ולמה אנשים תחילה כתוב כדי שיהיו מנהיגות את בניהם לתורה, ונמצא הנשים הצדקניות סיבה לתורה וליראה. כלומר, עצם זה שהאישה מובילה ומחנכת את הילדים לדרך התורה, אז נמצא שהאישה היא סיבה לתורה וליראה. נראה שזו הערכה העצומה לתפקיד הזה של בניית ועיצוב אישיות הילד. תפקיד נוסף שיש במערכת הביתית זה העברת המורשת הדתית, זאת אומרת, לדאוג לכך שגם הדור הבא יהיה דתי, דור הבא יהיה מכונה, שיעביר את המסורת היהודית מדור לדור. כתוב בפסוק, ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, והודעתם לבניך ולבני בניך. ועל זה אומר הרמב"ן שהפסוק הזה, יש בזה מצוות עשה של העברת המסורת, ומצוות לא תעשה של להיזהר שלא יהיה נתק במסורת. אומר הרב הירש, חינוך הבנים לתורה משמש יסוד וערובה להנצחת התורה בעם, כי בידיהם של האימהות מסר השם את כל עתידו של עמנו. הבית עצמו, אפילו הבית עצמו, הקירות של הבית, יש להם גם כן חשיבות. כתוב במהר"ל, כי ביתו אשר שם דירתו הוא עיקר גדול באשר הוא בית אלוקי קודש, ומעין מקדש מעט. הבית בתחום הפיזי שלו אפילו ביהדות נחשב כמקדש מעט. ומי אחראי על כל התחום הביתי הזה? כמו שאמרנו, זה האישה. ולכן כתוב, ביתו זו אשתו. האישה נקראת השם הבית, כי היא מופקדת על כל התחום הביתי, שבו ישנה הערכה עצומה בדברי חז"ל. נסכם את הנושא הזה. הבית ביהדות הוא מרכז תרבותי, מרכז רוחני. מעשה הבית זה המסגרת החברתית החשובה ביותר ביהדות. אין שום מסגרת חשובה יותר מהבית. בבית האישיות של הילד מתעצבת, הילד מתחנך, נבנה ומתגבש, וגם עתידו של עם ישראל נבנה ומתגבש בתוך הבית. כל החיים הרוחניים מתנהלים בתוך הבית. האווירה המשפחתית של שבתות וחגים ושולחן שבת, כל החיים הרוחניים מעבר לתפילות בבית הכנסת מתרכזים בתוך הבית היהודי. נמצא שהבית היהודי הוא המוקד הכי חשוב של הערכה חברתית, של יוקרה וסטטוס. ולכן באמת מוצאים בחז"ל שהאישה נקראת עקרת הבית. עקרת הבית בלשון הקודש זה היא עיקר הבית. עוד כתוב בחז"ל, תפארת אדם לשבת בית. זאת אומרת, לשבת בבית זה לא נחיתות, זה תפארת, זה לשון כבוד. ועוד כתוב, הגמרא הידועה, כל כבודה בת מלך פנימה. זה כבוד לאישה שהיא מרוכזת באותו תחום שיש לו חשיבות עצומה. בנוסף לכך, רציתי להביא לכם כמה דוגמאות, עד כמה גם חז"ל הקפידו לדאוג לכבוד האישה בתוך המערכת הביתית. חז"ל קבעו מספר כללים, אני אביא לכם רק בודדים הם, בשביל להקפיד שלא יהיה פגיעה בכבוד האישה ולא יהיה זלזול בכבוד האישה. למשל, איש ואישה שבאו לקבל מעשר, מעשר עני, אז נותנים לאישה תחילה. זה כתוב בחז"ל, משום זילותה, כלומר למנוע זלזול באישה. נותנים אותה ושולחים אותה לדרכה, לא צריכה לחכות בתור, לא צריכה להתעמת עם השלטונות והמוסדות, לקחת ולכת הביתה. גם בדין, שעומדים בפני בית דין, מגדינים את האיש לאישה, וגם כן כתוב כדי למנוע ביזיון לכבוד האישה. איש ואישה שבאו לשאול מזון וכסות, בגדים, גם כן האישה קודמת לאיש. וזאת כתוב בחז"ל, לפי שאין דרכה של האישה לחזר על הפתחים. האיש כן במקרים מסוימים, האישה לא, כי רוצים למנוע ביזיון וזלזול בכבודה. גם בנושאים של ירושה, אדם שמת והניח בנים ובנות והניח מעט נכסים, אז הבנות ניזונות קודם מהירושה והבנים יחזרו על הפתחים. יש עוד הרבה דוגמאות
גם בחיי הנישואים חז"ל הקפידו לשמור על כבוד האישה. כתוב במדרש, כל המשים שלום בתוך ביתו מעלה עליו הכתוב כאילו משים שלום בישראל על כל אחד ואחד. שאלו תלמידים את רב זרע, במה הארכת הימים? ענה להם רב זרע, לעולם לא הקפדתי בתוך ביתי. בנוסף לכך, זה איזושהי הסתה בתוך עולמם אולי קצת אינטימי של היהדות החרדית. אני רוצה לתת לכם כמה ציטוטים מתוך קונטרסט שמחלקים לחתנים שעומדים להתחתן, עושים להם איזושהי הדרכה, איזושהי ייעוץ איך להתייחס לכל הקורה בבית. כתוב באותה חוברת, רוב רובם של החיובים ודרכי ההתייחסות בין איש לאשתו הם אותם המעלות והמצוות שנאמרו בין אדם לחברו, אלא כאן אין הם רק בגדר מעלה אלא בגדר חיובים המוטלים על האיש. בנוסף לכך, אם ברמב״ם כתוב, חייב אדם לאהוב את אשתו כגופו ולכבדה יותר מגופו, יאכל וישתה פחות ממה שיש לו, וילבש ויתכסה במה שיש לו, ויכבד את אשתו יותר למה שיש לו. עוד כותב החזון איש באיגרת, ובו רוצה להדריך אנשים שעומדים להתחתן, צריך להתאמץ להתנהג באופן יותר מקורב וביחס של יד ימין כלפי יד שמאל, שאין בזה חציצה בין יד ימין לבין יד שמאל אלא הם גוף אחד. ככה היחס צריך להיות בין איש לבין אשתו. יש עוד מצווה מעניינת בתורה, כי ייקח איש אישה חדשה, אדם מתחתן, לא יצא בצבא ולא יעבור לכל דבר, נקי יהיה לביתו שנה אחת ושימח את אשתו אשר לקח. ואת מהות המצווה הזו, שאדם מתחתן ולא יעשה שום דבר אחר חוץ מלהיות בבית, מסביר ספר החינוך, הוא אומר, נצטווינו שישמח החתן את אשתו שנה אחת, כלומר, שלא יצא חוץ לעיר, לצאת למלחמה ולא לעניינים אחרים, לשבת בלעדיה ימים רבים, אלא יישב אימה שנה שלמה מיום הנישואים, כדי להרגיל הטבע אימה ולהדביק הרצון אצלה ולהכניע ציורה וכל פועלה בלב, עד שיבוא אצל הטבע כל מעשה אישה אחרת וכל עניינה דרך זאת. כלומר, כדי שהאישה יתרגל ויתדבק ויעריך ויכבד את אשתו, לכן הוא צריך להיות בביתו שנה אחת ולא לצאת כלל מחוץ לבית. יש עוד נושא אחד שאני רוצה להביא גם כן בסוגריים. יש תחום שנקרא התנהגות ארגונית בסוציולוגיה. התחום הזה עוסק בתפקידים של בני אדם, איך לבנות תפקיד שהאדם יהיה לו סיפוק מקסימלי בו. בדקו וראו שככה, המצבים הפסיכולוגיים שמשפיעים על מוטיבציה וסיפוק בכל תפקיד הם ככה: קודם כל לתפוס משמעות של העבודה, להבין שהעבודה היא חשובה ובעלת ערך. דבר שני, לתפוס אחריות לגבי העבודה, לראות את התוצאות. דבר שלישי, לדעת גם את התוצאות. איך בונים תפקיד כזה? אם אלה הצרכים של כל אדם בעבודה, איך בונים תפקיד כזה? כדי לבנות תפקיד שיש בו משמעות, אז התפקיד צריך להיות שלם מההתחלה עד הסוף, לא רק להזריג איזשהו בורג, לעשות את כל קו הייצור מההתחלה עד הסוף. דבר שני, צריך להיות משמעות לגבי העובד, שיבין שהתפקיד הזה הוא תפקיד חשוב. דבר נוסף, צריך להיות אחריות, לתת לו אוטונומיה, לא שכל רגע מישהו יגיד לו מה לעשות, אלא להגיד לו, אתה אחראי על הרכבת המכונה הזו מההתחלה עד הסוף, תעשה ככל העולה על רוחך. דבר נוסף, צריך לקבל, זאת אומרת, לדעת את התוצאות. האדם צריך לראות שהוא בנה, עבר על כל המכונה, והנה הגיעה המכונה לסוף פס הייצור, ועכשיו היא עובדת, ועכשיו אפשר להריץ אותה. אם היינו מדמיינים לעצמנו איזה תפקיד לבנות על פי הנתונים האלה, שאדם יהיה לו את הסיפוק המקסימלי, היינו מגיעים בדיוק לתפקידה של האישה בבית. התפקיד של האישה בבית, בניגוד לכל תפקיד אחר בתחום הציבורי, חוץ אולי ממנכ"ל של איזושהי חברת על שיש תפקידים בודדים כאלה, התפקיד של האישה הוא שלם מההתחלה עד הסוף.
במדרגת בורג, היא לא עושה חלק מהעבודה, היא עושה את כל העבודה, היא רואה את הילד מהשלב ההתחלתי עד השלב הסופי, כל המערכת הביתית, איך היא מתפקדת, מההתחלה עד הסוף. דבר שני, יש לה אחריות, יש לה אוטונומיה. אף אחד לא עומד לה לראש ואומר לה מה לעשות, היא מחליטה בכל רגע ורגע מה לעשות בכל המכלול של התחום הביתי. דבר נוסף, ודאי שהיא יודעת גם את התוצאות, ואתה רואה מה קורה, מה הסעודה הייתה מוצלחת, מכלום מבחינת האוכל, מבחינת היחס החברתי, הילד הבין טוב, קיבל חינוך טוב, יש לה אחריות על כל המערכת כולה, ורק כאמור איזשהו מנכ"ל שהוא שולט על חברה שלמה יכול להגיע לאותו סיפוק באותו תפקיד. אולי נעשה דבר כזה, כיוון שהנושא קצת ארוך וקצת כבד, יש הרבה הבדלים בין האיש והאישה בתחום ההלכתי. אישה פסולה לעידות וכדומה, אני תכף אכנס לזה, אולי קודם נעשה איזושהי הפסקה מתודית, שאנשים יוכלו אולי לשטוף פנים וגם לשאול שאלות בשלב הזה. אולי רק אני אסכם את הנושא כדי שנתפוס את שתי הקצוות. הטענה שהתחלנו היא טענה כזו, אדם שבא ומתבונן ביהדות, מתבונן מתוך עולם הערכים והנורמות שלו. בעולם המערבי החשיבות נמצאת בתחום הציבורי. הגברים, ככל שהם קשורים לתחום הציבורי, יש להם יותר חשיבות, יותר הערכה, והאישה, ככל שהיא קשורה לתחום הביתי, יש לה פחות חשיבות ופחות הערכה, ולכן עד עצם היום הזה האישה בעולם המערבי עדיין מופלית לרעה. בא אדם כזה ויתבונן ביהדות ורואה שהאישה מכוונת מלכתחילה לתחום הביתי, ומגיע למסקנה שהאישה מופלית לרעה בצורה מאוד משמעותית. וכאן כמובן נפל אותו צופה קורבן לאותה טעות סוציולוגית, כיוון שהוא מסתכל מתוך הערכים שלו. אבל ביהדות תפקידי האיש והאישה יש להם הערכה שווה. התפקידים של האישה בתחום הביתי יש להם הערכה עצומה, כיוון שהבית על כל המכלול של התפקידים שלו הוא המרכז הרוחני של עם ישראל והמרכז הרוחני של המשך של עם ישראל. לכן מעמד האישה מבחינה זו בהיבט הכללי, תכף ניכנס לפרטים, הוא מעמד יציב ואיתן. עכשיו נשמע אם יש שאלות ואחר כך אני אגע בדברים היותר ספציפיים אולי. מה? מה הכי נורא? יש לשם שאלות או שניגע בשאלות היותר ספציפיות? טוב, כך יש הרבה הבדלים בין האיש והאישה בנושא ההלכתי. אני רק רוצה לבנות כמה כללים לפני זה, איך אנחנו מטפלים בהבדלים האלה. ככה, כיוון שהאישה קשורה לתחום הביתי על פי היהדות והאיש קשור לתחום הציבורי, אז נמצא הרבה הלכות שבהן כתוב שהאישה פסולה לעשות כל מיני תפקידים, האישה פסולה לזה ופסולה לזה, וכוונת חז"ל הייתה למנוע מהאישה להוציא את זמנה לחינם בתפקידים הציבוריים ולכוון אותה יותר לתפקידים הביתיים. ולמה זה? והזכרנו, לאישה יש גם את כוחות הנפש וגם את הנטיות הטבעיות לאותם תפקידים בתחום הביתי. נתחיל בנושא העיקרי, הבדל בקיום מצוות. כן. אני חושב שהדברים היו די ברורים. לאישה יש יותר נטייה להיות בתחום הביתי. איפה? באיזה עולם? בעולם הדתי. בעולם הדתי האישה אולי עובדת בעוד שהאיש יושב ולומד במערכות משפחתיות מסוימות, אבל האישה היא עדיין האחראית העיקרית על התחום הביתי. היא יכולה להיות חצי יום מחוץ לבית, אבל סוף סוף היא בונה ומכוננת את כל מה שנמצא בתחום הביתי. היא עדיין זו שנמצאת עם הילדים רוב הזמן, היא עדיין אחראית על כל המערכת החברתית בתוך הבית, ואף על פי, תודה רבה, שהיא נמצאת חלק מהיום מחוץ לבית, הנטייה הטבעית שלה היא להיות בתוך הבית. אנשים יוצאות לעבודה בדרך כלל בכוח הפרנסה באותן משפחות, וכעבור שנים, כשהשנים עוברות, אז האישה לאט לאט בדרך כלל כן חוזרת הביתה.
כן. יש עומס, את מתכוונת? לא, למה אין גיף? בואי נדביר לך. החלוקת עבודה הזו באותה משפחות, בה האישה יוצאת לעבוד והאיש יושב ללמוד, זה נובע מרצונה של האישה. זה בדרך כלל שלב מסוים בחיים של זוגות צעירים ומשפחות קטנות, בהן האישה רוצה שהאיש יישב וילמד תורה בגלל החשיבות, והיא לוקחת על עצמה את האחריות בתחום הזה. זה לא דבר שנעשה בדרך של כפייה, לא דבר שנעשה בדרך עומד מטרה להפלות. האיש והאישה מלכתחילה מגיעים למסקנה שכך הם רוצים שלב מסוים בחיים שלהם לנהל את אורח החיים. אבל האישה לא מכוונת לתפקיד הזה, לא מנותבת לתפקיד הזה בכלל, מתוך רצונה החופשי ומתוך הסכמה עם בעלה. ושיש לחץ כלשהו בכל אחד מהנושאים שבהם נזכר, בדרך כלל משפחות שפויות מגיעות למסקנה שצריך לשנות. אז האיש יוצא יותר לעבודה חצי יום והאישה חוזרת הביתה, ותראה הרבה משפחות כאלה שהאישה חזרה הביתה. אז אני אומר, בדרך כלל זה משפחות קטנות, שהמשפחה יותר גדולה, אז רואים שהאישה מתחילה לחזור הביתה, האיש מתחיל לצאת לעבוד חצי יום וכדומה. אני אומר, הנטייה הטבעית של האישה והקשרים הטבעיים שלה מתאימים, כמו שראינו במחקר, לנושא של גידול ילדים, והיציאה של האישה לעבודה, אני אומר, זה רק איזשהו אמצעי כרגע של פרנסה, אבל כל כוחות הנפש שלה וכל המהות שלה מושקע בעיקר בתחום הביתי. אולי נתקדם עוד קצת ואחר כך נשאיר את השאלות לבסוף. התחום הראשון שיש הבדלים בין האיש לבין האישה זה בנושא של קיום מצוות. האישה פטורה מחלק מהמצוות, האישה פטורה ממצוות עשה שהזמן גרמה, ולפעמים חושבים שהפטור הזה נובע מתוך איזושהי אפליה כלפי האישה. קודם כל ככה, מלכתחילה התורה חייבה את כולם באופן שווה במצוות. כתוב בגמרא, ואלו המשפטים אשר תשים לפניהם, ישווה כתוב איש ואישה לכל דינים, כל עונשים, כל חטאות וכל נזקים שבתורה. האישה הייתה מלכתחילה שווה בכל נושא התורה. האישה במצוות לא תעשה חייבת בדיוק כמו האיש, ורק במצוות עשה היא פטורה ממצוות עשה מסוימות, מצוות עשה שהזמן גרמה. עכשיו, למה באמת האישה פטורה מהמצוות האלה? אז יש בזה שני הסברים. סיבה אחת, המצוות האלה, מצוות עשה שהזמן גרמן, זה מצוות שתלויות בזמן מסוים, הן באות בחלקים מסוימים של היום. הנחת תפילין, תפילה, מצוות שיש להן זמן קצוב בכל חלקי היום. והאישה מבחינה זו היא לא צריכה את זה. ולמה זאת? כי האישה יש לה יותר התלהבות לייעוד שלה בעבודת השם. היא לא צריכה שיזרזו אותה כל כך במשך חלקי היום לעבודת השם. זאת אומרת, היא במעלה גבוהה יותר, ולכן היא לא צריכה את אותן הזכרות במשך היום. דבר נוסף, יש עיקרון ביהדות שנקרא העוסק במצווה פטור ממצווה. אדם שעסוק במצווה מסוימת ומזדמנת לידו עכשיו מצווה אחרת, הוא פטור מהמצווה שעכשיו מזדמנת. מבחינה זו, ככה מסבירים, כך האישה העוסקת בתפקידים מרוממים ונעלים שאינם יכולים להעשות אלא באמצעותה, פטורה מחלק מהמצוות. כלומר, האישה, כיוון שהיא עסוקה במצווה של גידול ילדים ובניית הבית, היא פטורה מאותן מצוות שקשורות לשאר חלקי היום.
נושא שני, ברכה שלא עשה נאישה. האישה מברכת, האיש מברך שלא עשה נאישה, וגם כאן יש נקודה שחושבים שבזה יש אפליית האישה לרעה. צריך להבין איך הברכות האלה נבנו. הברכות האלה מבואר בספרי ההלכה, נבנו בדרך השלילה. כלומר, האיש מברך בסדר מדורג שלא עשה ניגוי, גוי לא חייב בכל המצוות בכלל, שלא עשה ני עבד, שעבד אף על פי שחייב בחלק מהמצוות יש לו חסרונות נוספים, ולבסוף שלא עשה ני אישה. למה שלא עשה ני אישה? כי גם האישה פטורה מחלק מאותם מצוות. כלומר, שהאיש בא ומברך שלא עשה ני אישה, הוא מברך את זה לאחר שהוא אומר שלא עשה ני גוי ולא עשה ני עבד. כלומר, אני מודה לקדוש ברוך הוא שהטיל עליי יותר חובות, יותר מצוות מהגוי, ויותר מצוות, יותר חובות מהעבד, ולבסוף יותר חובות ויותר מצוות מהאישה. ולמה האישה באמת פטורה מאותה מצוות? זה הזכרנו לפני רגע. בגלל שהיא עסוקה בדברים יותר חשובים, או בגלל המעלה שלה. אבל סוף סוף הברכה הזו היא לא ברכה בגנות האישה, אלא ברכה שרק מסבירה, נותנת הודעה להשם על החיוב של האיש בנושא של המצוות. ובאמת האישה מברכת שעשני כרצונו, בגלל שהיא לא יכולה לברך על דרך השלילה באופן כזה, כי גם היא פטורה מחלק המצוות, היא מברכת שעשנו כרצונו על הייחודיות בתפקיד שלה, ייחודיות שאין בשום מערכת אחרת. אישה פסולה לעידות, דבר נוסף, חושבים שגם כן יש כאן הפליית האישה לרעה, שלא סומכים על האישה, האישה אינה נאמנה, ולכן אומרים שהאישה פסולה לעידות. אז האמת היא שמבחינת ההלכה, האישה פסולה לעדות רק במקום שצריך שני עדים. עד שצריך עד אחד בלבד, אז האישה לא פסולה לעדות. היא קשרה לעיד בכל עדות שצריך עד אחד. ונמצא שככה, שמת איש פלוני ורוצים להעיד בשביל להתיר את אשתו להינשא, דבר שמאוד חמור, האישה נאמנה, כי בו נאמן עד אחד. כל ענייני איסור והיתר, להעיד על דבר שהוא קשה או טרף, שיש בזה עונש קרת, האישה גם נאמנה. אבל להעיד שאדם אחד חייב לשני 10 שקלים, שבו צריך שני עדים, האישה פסולה. זה מראה בבירור שהפסול של האישה לא בגלל נאמנות, שהעובדה יש בדברים הרבה יותר חמורים, בנישואים, בעונש קרת, כן מאמינים לאישה. ולמה באמת האישה בכל זאת פסולה לעדות מקום שצריך שני עדים? אז איך שצריך שני עדים, זהו למעשה חלק מהמערכת הציבורית. שני עדים יש להם תוקף ציבורי משפטי של ציבור, של כלל, של חברה, ובזה התורה רצתה לפתור את האישה. וכל החובה להעיד עדות היא חובה ציבורית כחלק מנושא של תיקון החברה. כמו שכתוב בפסוקים, וביארת הרע מקרבך, זה התפקיד הציבורי, ואם לא יגיד ונשא אבונו, זה החובה להשתתף בחלק הציבורי של מתן עדות לקיום חברה תקינה. דבר נוסף, לימוד תורה לנשים. גם כן חושבים שהאישה פטורה מלימוד תורה או לא מכוונת לנושא של לימוד תורה, וגם כן והכל אפליה כלפי האישה. כתוב בהלכה ככה, שקודם כל האישה מברכת בבוקר ברכת התורה, אשר קדישנו במצוותה וציוונו לעסוק בדברי תורה. ודאי שהיא חייבת בלימוד תורה ברמה מסוימת, אחרת היא לא הייתה מברכת. דבר שני כתוב בהלכה, אישה שלמדה תורה יש לה שכר, והאישה חייבת ללמוד את כל חלקי התורה שקשורים לשמירת המצוות וקיום המצוות, נושאים של מוסר והשקפה וחיזוק לעבודת השם. והתחום היחידי שבו כתוב שהאישה לא מכוונים אותו אליה, אף על פי שהיא רוצה יכולה ללמוד, זה התחום של תורה של בעתה, לימוד הגמרא. ולמה באמת האישה לא מכוונת לתחום הזה? כיוון שהתחום הזה הוא תחום א', דורש התמסרות מוחלטת, והאישה לא יכולה להתמסר באופן מוחלט לתפקיד, וכיוון שהיא עסוקה בתפקיד חשוב לא פחות, זה התחום הביתי.
ודבר שני, שכל הנושא הזה של תורה שבעל פה הוא חלק מהעברת המסורת היהודית מדור לדור. וזה למעשה אותו חלק מהמערכת הציבורית. המערכת הציבורית תפקידה להעביר ולקיים ולשמר את מסורת התורה שבעל פה. והאישה, כאמור, אינה חייבת בתחום הזה. נושא אחרון זה כל הקשור לנושאים של אישות. והנקודה המרכזית שאותה אני אסביר, ממנה יובנו כל שאר הדברים, זה האפשרות שהתורה נתנה לאיש להתחתן עם שתי נשים, ולעומת זאת האישה אינה יכולה להתחתן עם שני גברים. הסיבה לכך היא סיבה אחת ופשוטה, שכדי לשמור על תואר המשפחה בנו את המערכת הזו. כלומר, אם האיש מתחתן עם שתי נשים, תמיד ידעו בבירור מי הוא האבא ומי היא האמא. אבל אם אישה תתחתן עם שתי גברים, לא תמיד ידעו מי הוא האב ומי היא האם, והדברים האלה יכולים להוביל להרבה בעיות לאחר מכן של ממזרות וכדומה. ואף על פי כן, אף על פי שהתורה התירה את זה, התירה את זה רק לצרכים רוחניים מאוד גבוהים, כמו שהאבות נשאו שתי נשים בשביל לבנות את עם ישראל, בשביל שיוכלו להביא לקיום השבטים ולבניית עם ישראל. אבל במשך הדורות ראו שאנשים לא אוחזים ברמה הרוחנית הזו, לא יכולים להתחתן עם שתי נשים בשביל לשמור על אותם ערכים רוחניים, ולכן רבנו גרשום קבע את חרם רבנו גרשום המפורסם, שמונע מהאיש להתחתן עם שתי נשים. בעומק הדברים, הסיבה שנראה שבאמת האיש, התורה התירה להתחתן עם שתי נשים והאישה רק עם איש אחד, קשור למחקר שדיברנו בתחילת הערב על נושא של דעת ובינה. האיש בכוח הדעת תופס ומתייחס למציאות בנקודה אחת, תוך שהוא מתעלם לחלוטין לכל מה שקורה מסביבו. ולכן כאשר הוא מתחתן עם כמה נשים, הוא יכול להשקיע את כוחות הנפש בצורה מסוימת, שהוא נותן את כל כוחות הנפש לכמה וכמה נשים. אבל האישה, לעומת זאת, כיוון שיש התפיסת עולם של שלמות, של יחס לחברה סביבתית, לאנשים ולקשרים חברתיים, היא לא יכולה לפזר את כוחות הנפש שלה על פני כמה וכמה אנשים. זה דבר יביא למערבולת ולערבוב נפשי. ולא שזה חיסרון, הפוך, אני חושב שזה יתרון אם שוקלים את שתי התכונות האלה. איזה תכונה עדיפה? ההיבט החברתי על החברה כמכלול, לראות את כל הדברים, או להתמקד במשימה אחת ולהתעלם מכל מה שקורה מסביבה. ובגלל הסיבה הזו שהתורה התירה להתחתן עם שתי נשים, ואסרה לאישה להתחתן עם שני אנשים, לכן רואים שכתוצאה מכך ישנם הבדלים רבים אחרים בנושא של עגונות, בנושא של קידושים וגירושים, ואני לא רוצה להאריך בכך יותר. בינתיים נסתפק בדברים ואני אשמע אם יש שאלות. הנושא שלנו הערב זה נושא של מעמד האישה ביהדות, נושא שקצת חם בשבועות האחרונים, זה הזדמנות ככה לתקוף כפי יכולתו של כל אחד, או מהצד שלי בכל אופן לנסות להסביר כל הטענות. אבל הגישה שלי הערב היא גישה קצת שונה, ואני רוצה להסביר בדיוק מהי. אני רוצה להציג בפניכם הערב ניתוח סוציולוגי של מעמד האישה. מה זה ניתוח סוציולוגי? מה זה סוציולוגיה בכלל? אז כמו שהפסיכולוגיה עוסקת בהבנת התהליכים שקורים בתוך הנפש של כל אחד, אז הסוציולוגיה עוסקת בהבנה של תהליכים חברתיים. כלומר, לא, הסוציולוגיה לא עוסקת בפרט, אלא בכלל. בכלל, למה מתרחשים תהליכים חברתיים? דבר נוסף, הגישה שלי הערב היא גישה מהכלל אל הפרט. כלומר, אני רוצה במחצית הראשונה של ההרצאה לעורר ולהסביר שישנה בעיה
כאשר אדם שאינו שומר תורה ומצוות מתבונן ביהדות ובחברה היהודית. יש בעיה, והבעיה הזו קשורה להרבה נושאים, ואחד מהנושאים שאני רוצה לטפל בו הערב זה מעמד האישה ביהדות. אז מחצית הראשונה של ההרצאה מיועדת רק בשביל לעורר את הבעיה שאדם שאינו שומר תורה ומצוות ומתבונן ביהדות ובחברה היהודית, אז נוצרות כמה וכמה בעיות. דבר נוסף, החומר שאני מעביר בפניכם הערב הוא חומר שמבוסס על עבודת מחקר שכתבתי וגם הגשתי. יש בה הרבה מקורות מדעיים, אני לא אגיד לכם על כל משפט ומשפט איזה סימוכים מדעיים יש, ובתדעו שעל כל דבר יש לו סימוכים מדעיים. מי שיותר, יש לי חוברת עם תקציר של הנושא, שמי שמעוניין במקורות יוכל לקבל אותה. טוב, לגבי פתיחת הנושא, אני רוצה לפתוח במשל, בסיפור, סיפור שאף על פי שהוא משל, היה מן הנדרש להמציא אותו. יום אחד הגיע איש חילוני לשוריו, מדבר איתו בפסוקים כלליים, לשמוע ממנו כמה עצות, כמה הנחיות. שגמרו לדבר על אותם נושאים, אמר אותו יהודי חילוני, תשמע אדוני הרב, אני רוצה להגיד לך, יש לי הרבה טענות כלפי הדת. ואז פתח את המגירה ועשי את כל הטענות הידועות, אתם הדתיים ואבנים ואולי איך נסגלים, תלוי, והכניס את כל הטענות כלפי הדת. כמובן לא שכח להזכיר שהדתיים פרימיטיביים, כל הלקסיקון הידוע הכניס. ושמע הרב והקשיב והנהן בראש. שגמר אותו יהודי את דבריו, שאל את הרב, מה אתה חושב על כל הטענות החמורות שהשמעתי בפניך? אמר הרב, מסכים לכל מילה שאמרת. אז אותו יהודי כבר לא ידע מה לעשות, התחיל לחפש איזו תנוחה יותר נוחה בכיסא, התחיל לשפשף את המשקפיים שלו, אמר לו, מה? אתה מסכים שכל הטענות שאני אמרתי, שאתם הדתיים, שכל הטענות שאמרתי, אתה מסכים עם כל זה? אמר לו, אני מסכים איתך לחלוטין. אמר לו, אולי תסביר לי מה אתה אומר, אולי תבוא איתי לאיזה סרט בערב, זאת אומרת, מה? צריך להבין מה קורה כאן. אמר לו, הרב, תשמע, אם אלה המושגים שלך ביהדות, ואם ככה אתה רואה את היהדות, אני מסכים איתך ב-100%. יש בעיה, הבעיה שכל הראייה שלך של היהדות, היא מעוותת מהיסוד. אף לפי שזה רק משל, אבל הרבה אנשים התייחסו לנושא הזה. אומר למשל הרב אלימלך בר שאול, באחד הספרים שלו, הרב אלימלך בר שאול היה יהודי שהסתובב בכל הארץ, פרש את הארץ לאורכה ולרוחבה ודיבר עם אנשים מכל שכבות הציבור. אומר הרב אלימלך בר שאול, שהוא בעצם כתב את המשל הזה, זהו איפה הגורם העיקרי לריחוק הנפשי של רבים בדורנו מחיי תורה, מפני שיש לאלה השקפה זרה על התורה ומצוותיה, שאינה זהה, אינה זהה וגם אינה דומה למושגי תורה ומצוות אמיתיים, ואין להם כל ידיעה ממשית על היהדות האמיתית. ומה הפלא אם היהדות זו, כפי שהיא מובנת ומורגשת אצלם, אינה אלא דבר שירד מבמת החיים המעשיים. גם אנשים חילוניים שמתבוננים קצת בבעיה הזו אומרים את אותו דבר. אני רוצה לתת לכם פרופסור אליעזר שווייד, שהוא פרופסור למחשבת ישראל כאן באוניברסיטה העברית. אומר פרופסור שווייד שהוא אדם חילוני, על החילוני לשנות את הדימוי שיש לו מן הדת, עליו להכיר אותה אחרת מכפי שהיא נשקפת בתרבות שעליה התחנך, כדי לגלות שהתרבות שעליה התחנך אמנם נושאת בתוך הרישומים עזים של תכנים דתיים ומוסדות דתיים, והוא ניזון מהם עד היום, אלא שהם נתעוותו עד לבלי היכר. ככה אומר פרופסור שווייד, וזו רק הקדמה לנושא שאני רוצה להציג בפניכם הערב. כלומר שישנה בעיה שאדם שבא מתרבות חילונית עם ערכים חילוניים ותפיסות עולם של עולם חילוני, בא ומתבונן ביהדות ובא לבקר את היהדות. עכשיו רק נקדים מה הטענה בכל אופן כלפי מעמד האישה, מה רוצים. אז הטענה הכללית במשפט אחד
שאומרים שהאישה ביהדות נחשבת כדמות נחותה ופחותת ערך, וממילא בהלכה מפלים אותה לרעה בכל מיני תחומים. שולמית אלוני צריכה לכתוב לנו ספר לנושא, ספר נקרא נשים כבני אדם, ובו היא באמת מפרטת את אותם שאלות הידועות של נשים דעתן קלה ואישה פסולה לידות, ועוד כמה וכמה דברים שמגלים לנו כביכול שהאישה מופלית לרעה. ככה בסוגריים אני התעוררתי, מה זה הכותרת הזו נשים כבני אדם? אחרי שאדם יושב ולומד גמרא כמה שנים, הוא מתחיל להתרגל לחשוב מה השני בעצם חשב. זה חלק מהטכניקות של הגמרא, להבין מה השני חשב. אז מה חשבה שולמית אלוני שהיא כתבה לנו ספר נשים כבני אדם? אני חושב ככה, היא רצה לחדש לנו, בעצם נשים בעולם החילוני, היא כתבה, זה לא ספר נגד הדתיים, זה בכלל בנושא של מעמד האישה. אז התפיסה כנראה בעולם הייתה שנשים הם לא בני אדם. באה שולמית אלוני ולחדש לנו שנשים הם כן כבני אדם. למה יוצא הכותרת הזו של הספר? עכשיו, על הטענה הזו שהאישה מופלית לרעה יש קושייה עצומה. קושייה היא כזו, הרבה אנשים שוכחים שיהדות, חוץ מזה שהיא דת, היא גם תורת מוסר. בניגוד לפילוסופיה בכלל ולפילוסופיה היוונית בפרט, שעוסקים בתורת המידות, תורת האתיקה, מה זה להיות טוב, מה הם המידות הטובות, שאלות תיאורטיות, אז היהדות עוסקת במוסר מבחינת תביעה מכל אדם שיעשה מעשים טובים. זה לא רק רעיונות תיאורטיים, היהדות מחייבת אותך לעשות מעשים טובים. כמו שכתוב, שמע בני מוסר אביך ואל תטוש תורת אמך, היהדות מחייבת. עכשיו, התורת המוסר הזו של היהדות הייתה בסיס לכל תורת המוסר שבאו לאחר מכן. בין אם זה הנצרות והאסלאם ועל כל תורת המידות הפילוסופיה עד עצם היום הזה. עד כדי כך שפילון לפני 100 שנה שחי במצרים כתב שניתן לומר כי בעולם היווני אין מדינה שתכבד את חוקיה של מדינה אחרת, אבל לא כן באשר לחוקינו, חוקי היהדות. מושכים הם ומקרבים אליהם את הכל, וקדושת חוקינו הוא לפלא בקרב כל בני האדם. כך כתב פילון לפני 1,000 שנה, כלומר עוד לפני 1,000 שנה בתרבות היוונית הכירו בכך שהקדושה של היהדות מבחינת ערכי המוסר שהיא מפיצה זה דבר שהיה לסמל ולשם דבר בכל העולם. מה עם חוקי המוסר היהודים? רק על קצה המזלג, ודאי הציבור יודע, אהבת לרעך כמוך, אהבת הגר, עשיית צדק ומשפט, אסור לפגוע ברכוש של הזולת, אסור לגזול. ממה זה לגזול? תכנסו פעם לבית כנסת, תשימו שם מטריה, תבואו עוד חודש, או שזה יהיה באותו מקום או אצל הגבאי. והוא הדין לשקל, והוא הדין אם תשימו שם מזוודה של $250,000. תמצאו אותו דבר או באותו מקום או אצל הגבאי. זה גזל ביהדות. אסור להונות במסחר, אסור להלין את השכיר, חייבים לשלם משכורות בזמן, שמירה על זכויות של הגר והעני והיתום והאלמנה וכל הנחשלים. וכל התורת המוסר הזו, כל ערכי המוסר האלו הפיץ היהדות בעולם. עד כדי כך ששמואל שניצר, העורך לשעבר של עיתון מעריב, כותב לפני 10 שנים, באחת הכתבות שלו במעריב, עובדה היא שבלי עקרונות המוסר שיהדות קבעה והפיצה בעולם, אין תקומה לדמוקרטיה, ובלעדיהם חוזר העולם לתוהו ובוהו גם בשנת 1985. עד כדי כך אנשים שמתבוננים בדבר מבינים את חשיבות ואת עומק תורת המוסר היהודי. וכאן מתעוררת שאלה עצומה, איך יעלה על הדעת שתורת מוסר כזו חשובה, כזו עצומה, שדואגת לכל שכבות הציבור, תורת מוסר שהיא לפלא בעיני כל העמים מאז הפילוסופים היוונים ועד היום, איך יעלה על הדעת שתורת מוסר כזו ותבוא ותפלה מחצית מהציבור שלה לרעה? לדעתי זו קושייה ושאלה עצומה שעד היום לא שמעתי עליה תשובה. זה רק כהקדמה לשאלה שנתמודד איתה הערב. עכשיו אני רוצה לפתוח בחלק הראשון של הפתיחה. זה חלק הוא קצת כבד, אני מאוד אשתדל לקצר, אבל זה מאוד חשוב להבין את כל הכללים שנבנה אחר כך. השאלה היא איך אדם בכלל תופס ורואה את המציאות. זה חלק שהוא ממש
מורכב ממאמרים סוציולוגיים, אני ממש אשתדל לקצר. ככה, כל אדם נולד וגדל באיזושהי מערכת חברתית מסוימת. המערכת החברתית הזו מעבירה לכל אדם מצבור ידיעות. המצבור הידיעות האלה זה איזשהו תיק שבו יש לך כל מיני מתכונים איך לפרש ולהבין את המציאות, איזה ערכים, איזה נורמות, איזה התנהגות ראויה, מה חשוב, מה לא חשוב, איזה סדרי עדיפויות, מה תפל, מה עיקר, מה נורמלי ומה לא נורמלי. כל מצבורי הידיעות האלה האדם מקבל מהחברה. יוצא שאדם מגבש לעצמו את תפיסת העולם לא על ידי התנסות אישית, הוא לא מסתובב ברחובות ועל ידי כך הוא בונה לעצמו תפיסת עולם, אלא זה הידיעות שהוא מקבל בתהליך הגידול שלו בחברה. ולכן יוצא שככל שהמרחק בין האדם לאנשים ולחברות ולתרבויות אחרות, המרחק הוא יותר גדול, כך האדם יותר מה שנקרא טיפיפיקציות, זה הכללות. כלומר, זה פקיד, זה צרפתי, זה סטודנט, ולפי מה שהחברה לימדה אותו, כך הוא מתייחס לכל טיפוס וטיפוס, כי אין לה אפשרות להיפגש ולהתנסות באופן אישי עם כל אחד ואחד. ככל שהמרחק יותר גדול, תרבויות רחוקות, אז ההכללות האלה נעשות יותר גדולות. כמו שנאמר, כל הסינים אותו דבר. 100 מיליון סינים, בשבילים כולם אותו דבר. רגע שאני יודע מה זה סיני, מה תפיסת העולם שלו, איך הוא מתנהג, אז תעבירו 100 מיליון סינים לפניי, זה הכל אותו דבר. כי אין לי אפשרות להתנסות איתם באופן אישי. מה קורה כשאדם כן מתנסה באופן אישי עם תרבות אחרת? אז הוא מפרש ומתייחס אל כל התרבות האחרת ואל אנשים על פי אותם הכללות, לפי אותם ידיעות שהוא קיבל מהחברה. יש מאמר מאוד מעניין שנקרא הזר, שכתב אותו אחד מהסוציולוגים החשובים, והוא מסביר מה קורה כשאדם מגיע למערכת חברתית שונה משלו, מגיע לתרבות אחרת, בחברה אחרת. הוא אומר שהאדם שהוא מגיע לאותה חברה, לאותה תרבות, הוא מפרש את המציאות, את החברה החדשה, לפי אותם מונחים חברתיים תרבותיים שלו, לפי הערכים שלו, לפי הנורמות שלו, וכתוצאה מכך מייחסים לזרים ומאשימים אותם בדעות קדומות, חוסר הבנה, פירושים לא נכונים, תפיסות מעוותות וכדומה. התופעה הזו נקראת בלשון הסוציולוגיה תסמונת המראה. כלומר, האדם רואה את המציאות, הוא רואה חברה אחרת על פי הערכים והנורמות שלו, בעוד שהוא מתבונן בחברה עם ערכים ונורמות אחרים לחלוטין, וכתוצאה מכך ישנם עיוותים עצומים. משל, למה הדבר דומה? כשאדם ילבש לעצמו משקפיים באיזשהו צבע אחר, איזשהו צבע כחול, ויבוא לחברה שכולם שם אדומים, מה יגיד? כולכם כחולים. יבואו ויצעקו עליו, מה פתאום אנחנו כחולים? אלינו כולם אדומים. ועוד נגיד שכחול זה, בחברה הזו זה מוצג עם הערכה שלילית, ואדום זה מוצג עם הערכה חיובית, ויבוא אדם ויסתכל בחברה, יגיד אתם כולכם כחולים. לא יגיד לו, זה סתם משמיץ. מה פתאום? מה הבעיה? הבעיה שהוא מסתכל על החברה מתוך הערכים והנורמות שלו. כדי להפוך את זה לדבר קצת יותר מובן, יותר פרקטי, אני אביא לכם שתי דוגמאות. אחד זה באמת תחום האנתרופולוגיה. האנתרופולוגיה זה אנשים שהלכו וחקרו תרבויות נידחות בקצוות העולם. ראש האנתרופולוגים מגיעים מאותם מקומות עם התרשמויות שונות. איך זה יכול להיות? הגיעו למסקנה שכיוון ששלחו אנתרופולוג אחד מאירופה ואנתרופולוג אחד מארצות הברית ואנתרופולוג אחד מאזור הים התיכון, הגיעו מאותה חברה עם התחשמויות שונות לגמרי. והמסקנה הייתה בגלל שכל אחד מהאנתרופולוגים בא עם תפיסה תרבותית השונה מזו של חברו. דוגמה הרבה יותר מעניינת זה מנושא של תפיסת המרחב. האמריקאי למשל, כשאמריקאי רוצה לדבר בקול רם למישהו שנמצא בקצה העולם, מה הוא עושה? מגביר את הקול, פשוט שישמע אותו, הוא מדבר בקול רם. וזה דבר שמבחינת אמריקאים נחשב לדבר נורמלי, זה מראה על פתיחות. באנגליה למשל, האמריקאי שיתנהג ככה, יגידו שהוא טיפוס צעקן ומרעיש, כי לא מקובל לדבר ככה. מה עושה האנגלי שהוא רוצה לדבר עם מישהו שנמצא בקצה העולם? הוא משדר את הקול שלו בשקט לעבר אותו אדם שנמצא בקצה העולם. הוא לא מעיז לצחוק, לצעוק,
למה לא? כי זה דבר לא מקובל, יחשב כצעקם. האנגלי לעומת זאת, שהוא מדבר ככה בשקט, בתשומת לב, אל מישהו שנמצא במרחק, בארצות הברית, אומרים עליו שהוא טיפוס שמועד לבעיות. הוא מתלחשש, הוא מדבר בשקט, הוא מסתורי כזה, לא מבינים מה הוא עושה. ככה הסתכלו עליו, כי זו התפיסה של אמריקאים. בעולם הערבי, הקרבה הגופנית נחשבת כדבר נורמלי. אנשים נמצאים אחד ליד השני בתחומים ציבוריים, בכל מיני מקומות. בשביל האמריקאי, ההתנהגות הזו נחשבת כחוסר נימוס, ופגיעה בפרטיות. אבל אמריקאי כל אחד מגיע לו המטר המרובע שלו, לא מתחקרים אחד בשני. בעולם הערבי השתיקה אמצעי להתבודדות. אדם רוצה להתבודד, אז הוא שותק. אמריקאי, שהוא רואה אדם ששותק, תופס את ההתנהגות הזו כהתנהגות שמביעה כעס. אתם רואים שההערכה של תרבות אחרת תלויה באיזה ערכים תרבותיים יש לכל אדם ואדם. יש עוד שני דברים שמשפיעים על איך אדם רואה תרבות אחרת. דבר אחד זה שיש לאדם תפיסה סלקטיבית, כלומר, הוא רואה רק מה שהוא רוצה לראות. יש מחקר מאוד מעניין, היה משחק פוטבול אמריקאי, משחק די אגרסיבי בארצות הברית, בין שתי ערים מתחרות, וזה היה משחק על אליפות, והיו שם הרבה מאומות. לאחר מכן הקרינו את המשחק בווידאו בפני שתי קבוצות, שתי קבוצות על אנשים, כל קבוצה הגיעה מאחת הערים שקבוצת הכדורגל הזו הייתה שייכת אליה. וראו דבר מדהים, שהקרינו בפניהם את הסרט, וראו למשל שחקן אחד מנסה לחסוך את הכדור מהשחקן השני. אז ראו שכל אחד מתאר את התמונה הזו בצורה שונה. אדם אחד אמר שההתנהגות הזו היא ממש אגרסיבית, הוא מנסה לחסוך את הכדור ממנו בצורה אגרסיבית והוא כמעט פגע בו. האדם השני ששייך לעיר השנייה אמר לו, זה דבר לגיטימי, הוא ניסה לקחת ממנו את הכדור בעדינות לפי כל כללי המשחק, וזו תמונה שכולם ראו אותו דבר. כלומר, תמונה זהה, אנשים מפרשים אחרת לפי הרצונות והנטיות שלהם. דבר נוסף שמשפיע על איך אדם תופס את המציאות זה לחץ חברתי. יש גם כן ניסוי מאוד מעניין שהביאו בפני קבוצה של סטודנטים בארצות הברית, הביאו בפניהם שקופית על הקיר עם קווים, שלושה קווים, שני קווים ארוכים וקו אחד קצר. וביקשו בפניהם להגיד איזה שני הקווים הארוכים ואיזה קו הקצר, וכמובן שב-99% כל הסטודנטים הצליחו. אחר כך עשו משהו מעניין. לקחו סטודנט אחד בצד, ולקחו כל הסטודנטים ואמרו להם, אתם עכשיו תגידו שהקו הארוך הוא בעצם הקו הקצר. עשו טעות אופטית כזו, והכניסו את כולם חזרה לאולם, ומתחילים להכין את השקופיות, והסטודנטים באחד אחרי השני, וזה הקו הקצר, אף על פי שהוא ארוך, וצילמו את אותו סטודנט שיושב שם, והוא היה שפן הניסיון, וראו באמת איך הוא מתחיל להרגיש חוסר נחות, להסתכל יותר קרוב, לראות מה בכלל קורה כאן, וראו שב-40% אנשים היו מוכנים להודות בגלל לחץ חברתי שקו ארוך הוא קו קצר. 40% היו מוכנים להודות דברים שהם רואים בעיניים שלהם רק בגלל לחץ חברתי. זה ממש על קצה המזלג רק בשביל להדגים לכם את הנקודה הבאה. שאדם בא מתרבות אחרת עם ערכים ונורמות אחרים, והוא בא ומתבונן ביהדות, ודאי שהתפיסה שלו תהיה מעוותת, כיוון שהוא בא עם הערכים והנורמות ותפיסות עולם שלו, וההנחה היא שהערכים והנורמות ותפיסות עולם ביהדות הם שונים לחלוטין. אנחנו תכף נגיע בנקודה הזו, אבל קודם בואו נבדוק בעצם מהי דמות האישה בעולם המערבי, לפני שנגיע לעולם היהדות. ככה, נתחיל מהפילוסופיה היוונית. אומר אריסטו, בקשרים שצריכים להיות בבני זוג בחיי הנישואים, בכל אותם קשרי ידידות המבוססים על עליונותו של צד אחד, כמו
בין אב לבנו ובין בעל לאישה. יש עליונות ברורה לבעל. האהבה צריכה להיות מותאמת ליחסי העליונות. כלומר, הצד הטוב יותר או המועיל יותר צריך לזכות ליותר אהבה ממה שהוא נותן. זו תפיסתה של אריסטו, אבי הפילוסופים ואבי הפילוסופיה היוונית. אומר אריסטו, כיוון שהבעל הוא עליון על האישה, הוא צריך לזכות ליותר אהבה ממה שהוא נותן. אחרי הפילוסופיה היוונית יש לנו את התפיסה של הנצרות. כידוע, התפיסה של הנצרות עלתה באופן משמעותי על התפיסה היוונית ביחס הבוז והזיזול כלפי האישה. הנצרות רואה את האישה כיצור תמה, יצור שלא נברא בצלם אלוקים, ואני מסתת מתוך כתבי הנוצרים. השליח פאולוס ורוב אבות הכנסייה היו נגד הנישואים בנימוק שאין להתקשר עם יצור תמה. באחד הסינודים, סינודים זה המועצות של ראשי הכנסייה, בשנת 584 אחרי ספירת הנוצרים, דנו בשאלה האם יש לאישה נשמה או לא. היה דיון בין הנוצרים. ומה הוחלט? בכל אחד הוכרע שיש לאישה נשמה. על חודו של כל אחד. עכשיו, אם כומר אחד היה חולה, אז היה תקו. אם שני כמרים היו חולים, היו מחליטים שאין לאישה נשמה. זאת אומרת, עד כדי ככה, הנצרות התייחסה לאישה בצורה של בוז. השטח היחידי, אומרת הנצרות, שבו הגבר והאישה שווים בזכויות שלהם, זה העולם הבא. בעולם הבא, בתחיית המתים על פי הנצרות, כל המומים ייפסקו, העברים יראו, הפצחים ילכו, והנשים תהפוכנה לגברים. ומצוטט מילה במילה מכתביהם של הנוצרים. עכשיו, אל תזלזלו לא בפילוסופיה היוונית ולא בנצרות, כי שתי התרבויות האלה היו הבסיס לכל התפיסה של העולם המערבי. כל העולם המערבי מבוסס על הפילוסופיה היוונית והנצרות. עד כדי כך, שרק לפני 100 שנה התחילו להישמע קולות בודדים בעולם המערבי, כלומר בארצות הברית ובאירופה, שמצדדים שהאישה היא דמות אנושית בדומה לזו של הגבר. מי שהתחיל לעורר את הנושא הזה זה הפילוסוף ז'אן סטוארט מיל, ורק לפני 100 שנה בכלל התחילו להישמע קולות שהאישה צריכה לקבל יחס אנושי שווה. מה המצב של האישה היום בעולם המערבי? ככה, אני גם כן מצטט בפניכם סדרה של מחקרים וממצאים מדעיים. הגברים נמצאים בסטטוס חברתי יותר גבוה, ולמעשה קיימת חלוקת תפקידים חברתיים בין גברים לנשים, כאשר תפקידי הגברים נחשבים כבעלי סטטוס יותר גבוה. דבר שני, ישנה אפליה משמעותית של האישה בחוק העבודה. ההכנסות של התעסוקות הגבריות הן הרבה יותר גבוהות מאשר בתעסוקות נשיות, ושכר הממוצע של הגברים הוא הרבה יותר גבוה, וישנו חוסר שוויון בהזדמנויות ובקידום של נשים במקומות עבודה, ונשים מלכתחילה מופנות לשוק עבודה משני. דבר נוסף, שהמשרות, התפקידים שאנשים מחזיקות בהם, יש להם סטטוס הרבה יותר נמוך. ורואים שכל תחום שהאישה נכנסת אליו, מיד היוקרה והסטטוס וגם השכר יורד. ראה למשל ענף החינוך, שהיה ענף גברי לגמרי לפני כרוב ל-100 שנה, ברגע שאנשים התחיל להיכנס, הערכה, היוקרה והסטטוס ירדו באופן מאוד משמעותי. דבר נוסף אולי חשוב מבחינתנו, שהעבודה של עקרת הבית, כולל גידול ילדים, מבחינה חברתית וגם מבחינה מוסדית, אין לה הערכה בכלל. בגלל החשיבות של הפרנסה למשפחה וחשיבות של הקריירה היום בעולם, אז האישה נמצאת במעמד נחות בכל המערכת המשפחתית. ככל שהאישה יותר קשורה לתחום הביתי, ככה ההערכה כלפיה הולך ויורד. כלומר, הנשים באמת במאה השנים האחרונות אומנם זכו למעמד אנושי שווה, ויש בזה התקדמות, אבל הן עדיין סובלות מיוקרה ומסטטוס ומהערכה
יותר נמוכה בתפקידים שלהם. למה זה באמת קורה? למה המצב הוא באמת מצב כזה? אז אותן פמיניסטיות שניתחו את המצב הגיעו למסקנה שהפונקציות החברתיות של הנשים, כלומר תפקידי הילודה והטיפול בילדים, הם הגורמים לכך שהאישה נמצאת במעמד יותר נמוך. כלומר, כל היוקרה, הסמכות והסטטוס היום בעולם המערבי, איפה הם נמצאים? נמצאים בתחום הציבורי. והגברים אשר התפקידים שלהם הם בעיקר בתחום הציבורי, באמת זוכים לאותם דברים שהם דומיננטיים בחברה. והאישה הלאומה הזאת שקשורה בעיקר לתחום הביתי, או לפחות באופן חלקי לתחום הביתי, אז היא אין לה את אותה גישה לאותם תחומי הערכה ויוקרה. מה רצו הפמיניסטיות לעשות? מה שלכאורה מתקבל על הדעת, במידה מסוימת. רצו לעשות שוויון בחלוקת התפקידים. אמרו שהגברים יחליפו יותר חיתולים, והאישה תנהל יותר חברות. באופן כזה יהיה יותר שוויון. האישה תהיה לה יותר גישה לאותם מקומות שבהם מקבלים הערכה וסטטוס, והגבר ייסוג קצת מהמעמד שלו ויכנס יותר לתחום הביתי. מה ראו? ראו שהפתרון הזה הוא פתרון שכמעט הרת אסון. ראו שיש המון סכנות לתא המשפחתי כתוצאה מניסיון לעשות חלוקת תפקידים כזו. במצב בו הגבר והאישה ביחד נכנסים לתחום של הקריירה והבית הופך להיות רק נטל ומכשול, אז רואים שישנה הזנחה בכל הקשור לתחום הביתי. וישנה גם תופעה של ביטול הורות. הורים לא רוצים להוליד ילדים אם שניהם עוסקים בקריירה, כי זה פוגע בקריירה שלהם. דבר נוסף ראו, זה הכל מחקרים, שישנם מתחים בחיי הנישואים וישנה שבירה של המערכת המשפחתית. התופעות האלו גם הובילו, או יכולים להוביל גם לגירושים בקצב הולך וגובר. ויש מחקר מאוד מעניין של סוציולוג הונגרי בשם ורגה קאולי, שהוא עשה מחקר בקרב 30,000 אנשים, מחקר שלקח לו 11 שנים בכל אירופה. והוא ראה מסקנה מאוד מעניינת, אחת המסקנות שלו שקשורה לנושא שלנו, שמשפחות שיש בהם שוויון מוחלט בין הבעל ובין האישה מבחינת חלוקת התפקידים יכול להוביל להתפוררות של המערכת המשפחתית ביתר קלות. מסע קשר, מה שנקרא בלשון המדע קורלציה, בין משפחות שיש בהם דפוסי שוויון וריצה יחד לקריירה לבין שבירה של מערכת המשפחתית, כלומר מתחים, ירושים וכדומה. האמת היא שבשנים האחרונות פמיניסטיות הגיעו למסקנה שכיוון שהניסיון לפתור את הבעיה בצורה כזו לא עלה יפה, אולי יש אפשרות אחרת. אפשרות אחרת שהאמת היא שגם מתקבלת על הדעת היא להשאיר את התפקידים באותה צורה, אבל לשנות את ההערכה שיש לכל אחד מהתפקידים. כלומר, במידה ותהיה הערכה שווה לתפקידים הגבריים ולתפקידים הנשיים, אז ממילא האישה לא תהיה מופלט לרעה. ברגע שיכירו שיש חשיבות לתפקידים שהאישה עושה, בדיוק אותה חשיבות כמו לתפקידים שהאיש עושה, אז לא תהיה בעיה לא של הערכה נמוכה, לא של יוקרה וסטטוס נמוך, לא של שכר שונה, והכל יבוא על מקומו בשלום. אבל האמת היא שהפתרון הזה לא כל כך עלה יפה, כי זה דורש שינוי משמעותי בכל התפיסה של העולם המערבי. אבל אחת הפמיניסטיות, אחת החוקרות, מצא איזשהם כמה שבטים בודדים שפינה מדחת באפריקה, כמה שבטים שחורים בודדים, ששם היא מצאה שיש תופעה כזו. וכאן הגיעו למסקנה שבאמת באופן עקרוני, באופן תיאורטי, זה כן יכול להיות. היא מצאה שם שאף על פי שהאישה שם מחליפה חיתולים והגבר שם הוא מפתח קריירה של צייד ודברים דומים, בכל זאת הערכה היא שווה לחלוטין. והאמת היא שאני הייתי בזמנה של החוקרת הזו,
אז הוא שולח לה מכתב שיש עוד כמה שבטים פרימיטיביים כאלה במאה השערים, שבו יכולה לראות את אותו דבר, שגם כן ישנה הערכה שווה לחלוטין בין התפקידים של האיש ובין התפקידים של האישה. אבל אנחנו עוד נגיע לזה. נעשה סיכום בנקודה הזו ונבין, נתחיל להבין למה באמת אדם שמתבונן ביהדות יש לו תפיסות מעוותות. ככה, בחברה המערבית הסטטוס והיוקרה והחשיבות נמצאים בתחום הציבורי. לכן, הדברים שקשורים בעיקר לתחום הציבורי הם זוכים להערכה, ליוקרה ולסטטוס ולשכר הגבוה, ואילו האישה שקשורה לתחום הביתי היא זוכה להערכה, לסטטוס ליוקרה נמוכה ולשכר נמוך בהתאם. עכשיו, שבא אדם מהתרבות החילונית ורואה שביהדות האישה מנותבת בעיקר לתחום הביתי, הרבה יותר מאשר בעולם המערבי, מה הוא מבין? הוא מבין שהאישה מופלית לרעה בצורה משמעותית. וזאת למה? בגלל שבמושגים שלו, בערכים ובנורמות שלו, ככל שאדם קשור יותר לתחום הציבורי, ממילא הוא זוכה ליותר הערכה, יוקרה וסטטוס. וככל שדוחפים אדם לתחום הביתי, ממילא רוצים להוריד ולהניס את המעמד שלו. וכאן באמת אותו אדם שאינו שומר תורה ומצוות נפל קורבן לטעות שכל הסוציולוגים כבר עמדו עליה, וזאת כיוון שהערכים בחברה היהודית המתייחסים לתפקידי האישה הם שונים לחלוטין. אני כבר יוכיח את זה. היהדות מייחסת תפקידי האישה הערכה זהה לאלו של תפקידי הגבר ואפילו קצת יותר. ולכן אותו אדם שמתבונן בחברה היהודית והגיע למסקנה הזו, כאמור, נפל קורבן לטעות, כיוון שהוא מסתכל מתוך הערכים והנורמות שלו. טוב, עכשיו לא נותר לנו אלא לבדוק האם באמת מה שאני אמרתי עומד במציאות המבחן, באמת איך היהדות מתייחסת לאישה. ככה, נתחיל קודם כל בדמות האישה. אני מבחין בין דמות לבין תפקידים. קודם כל לראות בכלל איך היהדות תופסת האישה בתור דמות אנושית. ככה, אומרת הגמרא, אומרים חז"ל, כל אדם שאין לו אישה אינו אדם. אתם שומעים? אדם שאין לו אישה הוא לא אדם. שנאמר בפסוק זכר ונקבה אברהם ויקרא את שמם אדם. כל אדם שאין לו אישה, אומרים חז"ל, שרוי בלא טובה, בלא ברכה, בלא שמחה, בלא חומה, בלא שלום, בלא תורה. אומרים עוד חז"ל, אין הברכה מצויה בתוך ביתו של אדם אלא בשביל אשתו. הברכה בבית היא רק בזכות האישה. אומרת הגמרא עוד, מסכת ברכות, גמרא מפורסמת, גדולה הבטחה שהבטיח הקדוש ברוך הוא לנשים יותר מן האנשים, שנאמר נשים שאננות קומנה, פסוק מהנביא ישעיהו, שמענה קולי בנות בטוחות האזנה אמרתי. מסביר המהר"ל, הלשון שלו קצת קשה, אני רק אקצר, שהשאנן, מה שכתוב נשים שאננות, השאנן זה המנוחה, זה העולם הבא, והאישה יותר קרובה ויותר מוכנה מבחינת בכוח, הפוטנציאלית, האישה יותר מוכנה ויותר קרובה לעולם הבא. מסביר הרב זלמן סורוצקין את הדברים הקשים של המהר"ל, ובדבר זה עולה האישה על האיש, כי רגשות האישה מפותחים הרבה יותר מרגשות האיש. האישה בלב מבין וברגש מפותח מסוגלת יותר מהאיש להכיר את מי שאמר והיה עולם. עוד אומרים חז"ל, בשכר נשים צדקניות שהיו אותו הדור נגלו ישראל ממצרים, כל גאולת מצרים. בחטא העגל הגברים הביאו את הזהב בשביל ליצור אותו בדמות עגל, והנשים, כתוב בחז"ל, לא רצו ולא קיבלו עליהם ליתן נזמיהם לבעליהן. גזירת המרגלים נגזרה רק על הגברים ולא על הנשים, כי הנשים היו מחבבות את הארץ. כתוב עוד במדרש, הנשים קיבלו את התורה תחילה, לפני הגברים, שנאמר בפסוק, כה תאמר לבית יעקב,
ותגיד לבני ישראל, בית יעקב אלו הנשים, ורק לאחר מכן בני ישראל שאלו הגברים. ולמה לנשים תחילה כתוב במדרש שהן מזדרזות במשוות? כל התורה כולה, כל ספר הנביאים והכתובים מלאים בנשים צדקניות, במרים הנביאה, בנות צלופחד, דבורה הנביאה, אסתר. עד כדי כך המדרש אומר, אין הדורות נגאלים אלא בזכות נשים צדקניות שבדור. וכשם שעמדו להם לישראל 60 ריבו נביאים, כך עמדו להם 60 ריבו נביאות. זה ממש על קצה המזלג. נמצא שהיהדות שהיא באה לתאר את האישה, מתארת אותה כדמות אנושית היכולה בזכות הכוחות שלה להתקדם ברוחניות ולהגיע להישגים רוחניים ביתר קלות מאשר הגברים. וההיסטוריה היהודית מוכיחה את זה. עכשיו, מבחינה מתודית, מבחינת מה שהמחקר מחייב, זה מה בכל אופן אנחנו עושים עם אותן דוגמאות שכן מדברות על אנשים בלשון שלילה. למשל, הדוגמה הידועה המפורסמת שאי אפשר לא להתייחס אליה כמו נשים דעתן קלה. אז אני כבר אתייחס לדוגמה הזו, וקודם כל, איך אנחנו מתייחסים בכלל למקומות בהם חז"ל מתארים את האישה בצורה שלילית. קודם כל צריך להבין שחז"ל, שהם באו לתאר את האיש ואת האישה ביחד, תיארו אותם על מגוון התכונות שלהם, גם את האיש וגם את האישה. וכמו שלכל אדם יש חסרונות ויתרונות, ככה גם לגברים וגם לנשים יש כוחות נפש, שיש להם יתרונות וכוחות נפש וחסרונות וכוחות נפש. וגם לגבי האיש כתוב למשל במדרש, האישה טובעת בלב והאיש טובע בפה, וזו מידה טובה בנשים ומידה רעה בגברים. וגם מה שאמרנו בהתחלה, אדם ללא אישה שרוי בלא שמחה, בלא חומה, בלא תורה, כלומר זה חיסרון מובהק אצל הגבר. זה דבר אחד. דבר נוסף, צריך להבין שבהרבה מקרים התכונות שאנחנו, שנראות כלכאורה תכונות שליליות כלפי האישה, למעשה הן תכונות חיוביות שהאישה צריכה אותן לתוך התפקיד שלהם, רק אנחנו, כיוון שאנחנו באים ממושגים של העולם המערבי, אנחנו תופסים את התכונות האלה בצורה שלילית. כמו אותו אדם שאמרנו בתחילת הדברים, שמתייחס בצורה מוטעת בכלל למה שקורה ביהדות. טוב, ניגעת לעצם העניין, נשים דעתן קלה, מה אנחנו עושים עם זה? אמר לי אחת הנשים בהרצאה, כאילו שאין לי בכלל מה להגיד על זה, זה כתוב, כאילו, מה אתה עושה עם זה? כתוב במפורט, מה בכלל אפשר לענות על זה? נכון ככה, כתוב באמת שנשים דעתן קלה, כתוב בגמרא, לעומת זאת כתוב בגמרא במקום אחר, נתן הקדוש ברוך הוא בינה יתרה באישה יותר מאשר באיש. כלומר, מצד אחד נשים דעתן קלה, מצד שני נתן הקדוש ברוך הוא בינה יתרה באישה. דבר אחד ברור, שהגמרא וחז"ל לא רצו לתאר את האישה כטיפשה מבחינה זו, כי אמנם דעתה קלה אבל בינה יתרה. צריך להבין מה הם המושגים שחז"ל השתמשו שבאו לתאר את האישה בנושא הזה. אז ככה, יש שלוש כוחות נפש באדם, כתוב בחז"ל, חוכמה, בינה ודעת. אנחנו מתייחסים כרגע לנושא של בינה ודעת. בינה, כתוב בגמרא, נבון זה המבין דבר מתוך דבר. כלומר, הסקת מסקנה מנתון אחד, מסיקים מסקנה לגבי נתון שני וכן הלאה. זה כוח שנקרא בינה. דעת, לעומת זאת, מציין כוח של עשייה והוצאה לפועל. לגבי דעתן קלה, כתוב בגמרא לגבי מלך ומלכה, תראו אותו, זה מקום מאוד מעניין, מלך ומלכה, כתוב בגמרא בפסחים, שדעתן קלה, אז הם יאכלו מן הקורבן הראשון. מדובר שם איזה קורבנות המלך והמלכה צריכים לאכול, זאת אומרת הגמרא, מלך ומלכה שדעתן קלה, אז יאכלו מן הקורבן הראשון. מה זה דעתן קלה, אומרים שם המפרשים? שאין לה, למלך ולמלכה העדפה על דבר מסוים, אין להם העדפה איזה קורבן הם יאכלו, ולכן הם יאכלו מהקורבן הראשון. כלומר, הדעתן קלה מציין חוסר הכרעה וחוסר העדפה.
יש סיפור שקשור לנושא הזה של דעתן קלה, גם כן מובא בגמרא, שאשתו של רבי שמעון הייתה מביאה לבעלה ולבנה מזון במקום שבו הם היו מתחבאים מפני הרדיפות, ושגברה הגזירה חשש רבי שמעון שמתוך שיצערו הרוצים את אשתו היא תגלה את מקום מחבואם. ולמה כתוב בגמרא? כיוון שנשים דעתן קלה עליהם, גם כן בהקשר דומה שהאישה יכולה מתוך אותם לחצים יכולה להשתכנע ביתר קלות. אם נסכם את דברי חז"ל, כמה שיש לנו ממש על קצה המזלג, שתי הכוחות הנפש האלה, דעת ובינה, אפשר לצייר אותם בצורה הבאה. הבינה זה כוח של תפיסת רוחב, דבר מתוך דבר, כמו שכתוב בחז"ל, גם האישה מכרת באורחים יותר מהאיש, יש לה תפיסת רוחב של המציאות. לעומת זאת, האיש יש לו תפיסת עומק של המציאות. כוח הדעת זה כוח של תפיסת עומק של המציאות, כוח של הכרעה, כוח של לעמוד על דעתו, כמו שאנחנו אומרים, וזה הכוח שיש לאיש. נמצא שלפי דברי חז"ל, אין לא לאיש ולא לאישה יתרונות בכוחות הנפש, אלא יש להם פשוט כוחות נפש שונים. כדי להבין את דברי חז"ל האלה קצת יותר לעומק, יש לי כאן מחקר מאלף, שאומר כמעט מילה במילה את מה שדברי חז"ל אמרו, כפי שדברי חז"ל אמרו לפני 2000 שנה. יש כאן מחקר, ליותר נכון מאמר, של איש אחד שאסף את כל המחקרים שנעשו המתייחסים להבדלים בין גברים לנשים בתחום המדעי. הסיכום שלו מבחינת ההבדלים בין גברים ונשים הוא סיכום כזה: האיש הוא דעתן. כך כתוב במחקר, מילה במילה. איזה כתוב באנגלית? אז באנגלית כתוב assertive. assertive בעברית זה אסרטיבי. אסרטיבי במילון זה דעתן. זה התכונה המיוחדת לגברים על פי המחקר. איש הוא דעתן, עומד על שלו ויותר קרוב לאגרסיביות. הגברים רצים קדימה בדעת איתנה לביצוע משימה אחת מסוימת ללא התחשבות בסביבה האנושית ומבלי לשים לב למה שמתרחש מסביבם. זה המאפיין העיקרי של האיש מבחינת התפיסה הפסיכולוגית שלו. האישה, לעומת זאת, בעלת זיקת גומלין לאנשים ולסביבה. יש לאישה חשיבות יתר ליחסי אנוש, יחסים חברתיים וליחסים רגשיים. האישה מגלה יותר דאגה לרווחה של אחרים, והאישה היא בעלת רמה מוסרית יותר גבוהה מבחינה זו שהיא מתחשבת ודואגת יותר לחברה. כתוצאה מכך, ראו שנשים בוחרות בעיסוקים המאופיינים על ידי קשרים עם אנשים כמו אחיות, מורות, עובדות סוציאליות וכל עבודה שיש בו קשר עם אנשים. כל התכונות הללו, נאמר שם באותו מאמר, מכשירות את האישה במיוחד בנושא של טיפול בילדים. ודבר נוסף, שהתלות באחרים, כלומר זה שהאישה קשורה למערכת הסביבתית והחברתית, גורם לכך שהאישה גם משתכנעת ביתר קלות. ממש מילה במילה לדברי חז"ל. ראו למשל שבקבוצות עבודה מאותרות, סימולטניות, שנתנו לגברים ולנשים לשבת ביחד, ראו שהאישה מתייחסת יותר ליחסי הגומלין בין המשתתפים, היא דואגת ליחסים החברתיים, ואילו הגברים מתייחסים יותר למשימה עצמה. ולגבי התכונות הפסיכולוגיות, לגבי תפיסת המציאות, איך האיש מסתכל על המציאות ואיך האישה מסתכלת על המציאות. אז האיש שמתבונן במציאות מתמקד בנקודה אחת בתוך כל המציאות. האיש מתמקד בנושא אחד, בעיסוק אחד, והוא מזניח את הכל לטובת אותו עיסוק. האישה, לעומת זאת, כיוון שיש לה תשומת לב לתמונה שלמה של המציאות, כולל כל ההקשרים החברתיים, היא בדרך כלל מתייחסת למכלול הגורמים, לתמונה השלמה. בעקבות כך יש לאישה זיכרון יותר טוב לפרטים, כמו שחז"ל אמרו מילה במילה, כיוון שהיא מתבוננת יותר במכלול המרחבי. ובדרך כלל האישה מתפזרת יותר בעיסוקים, יכולה לעשות יותר טוב מהאיש כמה עיסוקים בבת אחת. מציינים באמת כותבי אותו מאמר שהבעיה היא שאותן תכונות
נפש חיוביות של האישה לא התגלו עד עכשיו, אף על פי שיש בזה עשרות מחקרים, כיוון שההערכה בחברה המערבית מבוססת על הישגיות. אם אתה מספר אחד, אז סימן שהצלחת. ויוצא שהאיש, אמנם כיוון שהוא מתמקד במשימה אחת, הוא יכול להיות באמת, ביתר תלות, במקום הראשון. אבל האישה לעומת זאת יכולה להיות במקום השני ובשלישי, אבל בעשרה תפקידים שונים.